כשאנחנו נמצאים לקראת לקראת חג השבועות, אז הנושא הכי חשוב והכי נצרך לדבר עליו זה הנושא של לימוד התורה, חיזוק בעניין של לימוד התורה. הגמרא אומרת במסכת ברכות שהדברי תורה הם תמיד צריכים חיזוק. אז הנה, אנחנו צריכים להתחזק לקראת חג השבועות, החלטות טובות שקשורות בנושא של לימוד התורה. ישנו דבר שכשקוראים אותו בגמרא על פניו הוא ממש מפתיע. יש כמה דמויות מוכרות, אפילו מי שרק קרא את התנ"ך ככה, אפילו רק מלמעלה, לא יכול שלא לצרוב את הדמויות האלה בראש. וזה הדמות של יואב. יואב היה בן של צרויה. צרויה הייתה אחות של דוד המלך. ויואב בן צרויה היה מאנשי דוד המלך הקרובים. בזמן מסוים הוא אפילו היה שר הצבא. אבל לפני שהוא היה שר הצבא, היה לפניו שר צבא אחר שקראו לו אבנר בן נר. הוא היה שר הצבא של שאול המלך. ויואב בן צרויה הרג את אבנר בן נר. והגמרא מספרת במסכת סנהדרין בדף ממתת משהו מופלא. אבל אני מבקש, כשאנחנו לומדים את הנקודה הזאת, אנחנו צריכים לדעת איפה לשים את האצבע, איפה לשים את הדגש. הדגש זה לא בהרג, הרג זה ידוע שהוא הרג. אבל השאלה היא, על רקע מה היה ההרג הזה? אז הגמרא מספרת שהוא הרג אותו על עסקי של, ככה מתארת הגמרא, על עסקי של. מה היה עסקי של? הם נפגשו ביניהם, והדבר הראשון שהיה ביניהם זה דו שיח של תורה. הם התחילו לדבר, הזכרנו קודם את הנושא של חליצה, אז הם התחילו לדבר איך אישה גידמת עושה חליצה. הרי היא צריכה לחלוץ את הנעל לאח של בעלה. אז איך היא עושה את זה כשאין לה ידיים? והתכופף, התכופף אבנר בן נר, התכופף כדי להמחיש איך היא עושה את זה עם הפה או זה, איך היא עושה את החליצה. והוא באותו זמן שהוא כופף אותו, איך אומרים, מעשה מאוד כאוב, הוא הרג אותו. ועל זה הוא קיבל עונשים, זה נושא בפני עצמו. אבל אני עכשיו מנסה להוציא מהתנ"ך, לא את הקטע מה היה, אלא את הקטע שמה שבין השורות, כמו שאומרים. אתה לומד מפה דבר מאוד מעניין בין השורות. אנשים שעוסקים בצבא, אנשים שעוסקים בעניינים מעשיים, אין להם על מה לשוחח ביניהם. אפילו רחמנא ליצלן הרג שקרה, היה תוך כדי לימוד תורה. ועל זה אמר הכתוב, כי עליך הורגנו כל היום. אפילו הרג היה כאילו מדו שיח, כאילו לא היה להם שום דבר בעולם שלהם חוץ מדו שיח של תורה. ואת הפרט הזה שבסיפור אני רוצה להוציא, לא את הסיפור של ההרג, את התנועה של מה הייתה האווירה של הימים ההם, איזה עוצמות של חיבור לטקסטים התורניים, איזה עוצמות של חיבור להלכות שבתורה, היה משהו יוצא מן הכלל. קודם כל, נתחיל בשלב הראשון, מה כל כך יפה בתורה? מה מיוחד בתורה? כשאדם לומד תורה, יש הבדל בין איך שבני האדם היו יכולים להגיע ברמת הנפש שלהם לפני מתן תורה, לאיך שהם הגיעו אחרי מתן תורה. שימו לב דבר מעניין. החטא הראשון, מה היה החטא הראשון בעולם? החטא של הלבנה. זה היה עוד לפני החטא של האדם הראשון. החטא של הלבנה שהיא אמרה שאי אפשר לשני מלאכים להשתמש בקצר אחד. אומרת הגמרא במסכת חולין בדף סמך, הקדוש ברוך הוא העניש אותה והוא אמר לה, לכי ומעטי את עצמך. שואלים המפרשים שאלה פצצה. אם הטענה של הלבנה היא טענה צודקת, והראיה שהיא טענה צודקת, שהקדוש ברוך הוא קיבל את הטענה הזאת והחליט לעשות מעשה בעקבות הטענה הזאת, למה צריך למעט את הלבנה? אפשר להגדיל את החמה. שאלה פשוטה. אי אפשר לשני מלאכים בכתר אחד, אז נגדיל מישהו יותר, הרי אנחנו יודעים שלטוב אין סוף.
אז למה לא נגדיל את השמש? למה צריך להמעיט את הלבנה? אז עונים המפרשים שזה ההבדל בין לפני מתן תורה לבין אחרי מתן תורה. לפני מתן תורה, כשבן אדם רצה להיות טוב, רוצה להגיע אז הטוב היה מוגבל. היה הגבלה לטוב. הוא לא היה אינסופי. ואיפה זה רמוז? בזה שהקדוש ברוך הוא לא רצה להגדיל את השמש. יש גבול, יש גבול לטוב. אחרי מתן תורה, העוצמות של הטוב שירדו לעולם הן כל כך רבות, כל כך ירדו למטה מסרת טפחים, והאדם יכול ללכת ולגדול בטוב עוד ועוד, בחיל היתיר עם עוצמות חזקות, אז מאחרי מתן תורה, אילו הסיפור של הלבנה היה אחרי מתן תורה, הקדוש ברוך הוא מגדיל את השמש. וזה הוראה בשבילנו, אנחנו לומדים מזה עד כמה האדם מגיע לאפיקים אינסופיים. כאשר הוא לומד את התורה, איזה עוצמות הוא מקבל שהוא יכול לשאוף וגם להשיג דברים אינסופיים טובים. זה דבר שהוא מאוד מרנין ומאוד מאוד משמח את הלב. זה יסוד ראשון. אבל כדי שהיסוד של לימוד התורה הוא יעבוד, צריכים להתכוונן. ואני אתן דוגמה פשוטה. אם אתה עומד ברחוב, ואתה עיניים פקוחות, ואתה מסתכל על הכביש, ואחרי 5 דקות שואלים אותך כמה אוטובוסים עברו כאן, סביר להניח שלא תדע לענות, אפילו שזה נחרט לך וראית אותם, ואפילו שיכול להיות שבהיפנוזה יוכלו להוציא לך כמה אוטובוסים היו, אבל אז זה כן נמצא בזיכרון שלך, אבל אתה לא שמת לבך לזה, ומכיוון שלא שמת לבך לזה, זה כאילו לא קיים. הנקודה הזאת היא לא רק אנחנו, כשאנחנו עומדים באוטובוס, תדעו לכם שזה גם גדולי עולם היו ככה, ולכן זה כל כך חשוב שאנחנו נפקס את עצמנו, אני מיד אסביר על מה אני מדבר. היה אחד מגדולי הדור הקודם, שקראו אותו הרב שלום שבדרון. הרב שלום שבדרון, מירושלים, שהיה הגיס של הרב אוירבך, הוא הנכד שלו. הרב שבדרון, שלום שבדרון, היה גר בפולניה. הוא היה נחשב מפוסקי הדור הגדולים. עד היום שהיסודות שהוא הניח בפסיקה, בהלכה, משתמשים בהם בצורה מדהימה. הוא היה יהודי מאוד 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 מיוחד בשקידת התורה שלו, ובעיקר בלימוד ההלכה באופן עמוק ובאופן יסודי. ואף על פי כן, הגיע אליו פעם חבר שלו, תלמיד חכם גדול, קראו אותו המהר"ם אריק. בעל מחבר ספר שערי יושר, והוא אומר לו, למה אתה לא מספיק מעיין? מדוע אתה לא מספיק מתעמק בשולחן ערוך הרב? המהר"ם אריק לא היה חסיד חב"ד, אבל הוא אמר למהר"ם, תדע לך, אתה בשבילך, שולחן ערוך הרב זה ספר של ליקוטים, אבל אני אומר לך שאין פעם שאני פותח את הספר הזה ולא נפתח לי הראש, ואני מוצא שם דיוקים וחידושים וטילי טילים של תשובות וחקירות הלכתיות שאני מוציא בין המילים. איך זה שאתה לא רואה את כל האור הגדול הזה? אז הרב שבדרון היה יהודי אמיתי, הוא חזר הביתה והוא המשיך את הלימודים שלו, והוא עיין בשולחן ערוך הרב, והוא עיין בשולחן ערוך הרב בדרך חדשה, כמו שהמהר"ם אריק עורר אותו איך לעיין בשולחן ערוך הרב. ואז הוא כותב לו מכתב, אני רוצה לומר לך שאני מודה לך שאתה עוררת את תשומת ליבי להתחיל להסתכל על הספר של שולחן ערוך הרב, לא רק בהיבט של ספר ליקוט, אלא בהיבט של ספר עמוק שמכניס אותך עם יסודות הלכתיים חדשים שתמונים בתוך עומק לשונו הזהב. אני רואה, אני מתחיל לראות מה שלא ראיתי עד היום. כשקראתי את הסיפור הזה, אז עמד לי מול העיניים, איך זה יכול להיות דבר כזה? מה זאת אומרת? יש לו שולחן ערוך בזה, הוא משתמש בו והוא לא רואה את האור כי טוב. אז אנחנו לא רחוקים ממנו בהרבה תחומים אחרים. אם בן אדם מפקס את עצמו על דבר מסוים, הוא אומר לעצמו, אני רוצה לראות דבר מסוים, אני רוצה להבחין בדבר מסוים, הוא פתאום יראה. פתאום הוא יראה. אני זוכר בהתוועדויות של הרבי, אומרים לך, הרבי הוא, תשים לב כמה מראה מקומות הוא מצטט בהתוועדות אחת. או מישהו פעם עורר את תשומת הלב, תראה שהוא אף פעם לא מדבר מילה לא יפה, הוא תמיד אומר בלשון הפוכה, בלשון נקייה. אז שמעתי את זה,
אבל עד שלא התחלתי לשמוע, עם המחשבה, עם הפוקוס על זה, בוא נספור את המראה מקומות. וואו, ואז אני כאילו איבדתי את הראי, וואו, איך לא שמתי לב לזה עד עכשיו? או תסתכל איך שהוא תמיד אומר בלשון נקייה, לא מדבר משהו לא טוב. תראה איך שתמיד זה ככה. אתה מתחיל להקשיב, אתה שומע, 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 זה באמת ככה. אז איך לא שמת לב לזה קודם? לא שמת לב לזה קודם, כי לא שמת לב לזה קודם. כי זה טבעו של עולם, שאם מעוררים אותך על איזשהו דבר, אז אני רוצה לומר לכם, שהבעיה שלנו, שכשאנחנו באים ואומרים לנו, למשל, יוטט כיסלב, אור וחיות נפשנו ניתן לנו. איך היית נראה בלי החסידות? ואיך אתה עם החסידות? איך אתה? דיברנו קודם על השמחה, דיברנו קודם כל על... איך זה היה נראה? אנחנו לא תמיד מצליחים להביא את הדברים לתובנה שלנו, שאנחנו נתפעל מהמתנות שקיבלנו. אותו דבר, איך היית נראה בלי התורה, ואיך היית נראה עם התורה? ועכשיו אתה רואה בתלמוד שהחכמים ישבו ועשו את החשבון הזה. רב יוסף עשה חשבון, אם לא היה היום הזה, אז אני הייתי כמו איזה אדם פשוט מהרחוב. התורה גידלה אותי ורוממה אותי. אני מכיר לא אחד, לא שניים, על המקום, ככה בלי להתאמץ, 10 אני מכיר כאלה. אנשים. שהתרבות של ה, איך אומרים, של הדור, האינטרנט והזה והזה שהם גדלו עליו, הם לא למדו אף פעם בחיים שלהם כלום. מה זה כלום? הם לא למדו אף פעם בחיים שלהם שום דבר שקשור ללימודים כלליים גם כן. סיפר לי חבר שהוא כל מה שהוא היה עושה יום יום, בא לבית ספר, הוא לא היה דתי, בא לבית ספר, רב עם המורה, היא מסלקת אותו והוא הולך לים. הוא אומר, יום יום ככה. בכלל לא הייתי בבית ספר, הוא אומר. שאלתי אותו, מתי התחלת כאילו ללמוד תורה? אמר לי, בגיל 27. בגיל 27. הוא אומר, ולפני זה כלום? לפני זה כלום. מה עשית 27 שנים בתור נער נחמד וטוב? לא דתי. אז הוא אומר לי, אני יכול להעיד בפניך שמיים וארץ, שמעולם, אבל מעולם, לא קראתי ספר בכל עובי שהוא מתחילתו ועד סופו. כאילו ספרון של מחניים, ספרון של ילדים עם תמונות, בחיים שלו הוא לא קרא מתחילתו ועד סופו, עד גיל 27. אני הייתי עמום. עכשיו למה היה... למה אני הייתי עמום? אני לא הייתי עמום בגלל הקטע של הלא רחוק. הייתי עמום מכיוון שכשאני הכרתי אותו, זה היה בן אדם שעבר את המסלול של הרבנות הראשית, נבחן את כל הבחינות שלהם, ובהצלחה, וקיבל סמיכה. ובנוסף לזה, כשאתה מדבר איתו, הוא מוסר במשך שבוע, לא יודע, איזה 17 שיעורים, באזור איפה שהוא גר. וכשאתה מדבר איתו, אתה רואה בן אדם אינטליגנט משכמו ומעלה. אני שואל אותו, תגיד לי, אתה איך, בצבא רצו לשחרר אותו מחוסר התאמה, אם אתם מבינים על מה מדובר. הבן אדם, לא, מה זה, אתם יודעים איזה הראש, כאילו, לא ראה אותיות. אני לא מדבר איתך על גאונות של הגאון מווילנה, אני מדבר איתך על פשוט, פשוט, פשוט. אמרת, אז אתה רוצה להגיד לי שרק בגיל 20, אומר לי, כן. אני מדבר עם הבן אדם, ועד היום אנחנו, יש לנו שיחות טלפון. אנחנו מדברים בלימוד ובקל. זה פשוט נס מהלך. עכשיו, ניסים, תכף זה דוגמה אחת. ניסים כאלה בדור שלנו ישנם למאות ולאלפים. וזה לא הגיוני. אל תחשבו שזה הגיוני, זה לא הגיוני. אבל זה רק מוכיח שהחצי שורה שכתוב בספר התהילים, שהתורה מחכימת פתי, זה פשוט כפשוטו. אבל התורה היא מחכימה את הפתי בצורה כל כך, אתם יודעים, מספרים על אחד מהגאונים, קראו אותו רב חיים בריסקר, אז מספרים עליו שתמיד שהוא היה אומר חידוש תורה, אחרי שהוא היה גומר, תקשיבו טוב, אחרי שהיה גומר, אז כל האנשים כאילו אמרו, כן, אני ידעתי את זה כבר קודם. למה? כי לפעמים כשאתה שומע דבר, והדבר ממש מתחבר עם הנפש שלך נורא נורא חזק, אז זה נראה לך שחלמת את זה קודם, כי זה לא יכול להיות אחרת. זה כל כך ברור, זה כל כך מובנה, זה כל כך נכון, זה כל כך צודק, שזה לא יכול להיות אחרת.
אז אני רוצה להגיד לכם שגם התורה היא אומנית. היא מכניסה אותך, היא מכניסה את כל העניינים בתוכך, משתילה אותה, משתילה את הדברים בתוכך, באופן כזה שאתה עלול לטעות ולחשוב, שזה פשוט, כזה נולדתי, כזה הייתי, ואתה לא רואה עד כמה היא מעלה, פשוט בגשמיות, מחכימה את פתי בגשמיות, לא עם איזה שהם סודות. חייב האדם לשבת ולהתבונן, קודם כל, לשמוח בקבלת התורה, לשמוח זה... איזה מתנה הקדוש ברוך הוא נתנו, איזה עומק, איזה חכמים יש לנו, איזה גדולים במשך הדורות ישבו ודנו על דברים. אתה יכול לראות כמה טילי טילים של גאונות פסיכולוגית וגאונות רפואית נמצא בכל ממרה שהם אמרו, איזה עוצמות, איזה דיוק, איזה אמת. אתה חי בתוך עולם של מלא אמת, מלא תוכן, מלא כיף חיים. זה צריכה להיות התנועה. ואם האדם לא יכוון את עצמו לראות את זה, אז הוא לא יראה את זה, כמו שאמר שם, לא ראה את האור כי טוב בשולחן ערוך אדמו"ר הזקן, הוא לא ראה, כי אתה לא כיוונת אותו לשם. צריך האדם לכוונן את עצמו, ואז פתאום הוא יראה. ודרך אגב, זה גם כן בנושאים של, של, של שלום בית, זה ככה. האדם מתרגל לנשמה השנייה שלו, מאוד מאוד חזק, אבל אז פתאום הוא מתחיל ככה... לפעמים הוא רואה אצל אחרים, לפעמים הוא חושב עם עצמו, אבל אז פתאום הוא מגלה, תשמע, אני זכיתי במפעל הפיס. אם זה ביחס לזוג הטוב, אם זה ביחס האישה על בעלה, פתאום מגלים את זה. אבל מתי מגלים את זה? מגלים את זה במצבים לא קלים, במצבים קשים מגלים את זה. למה זה ככה? מכיוון שעד שאתה לא מכוון את הפוקוס שלך לעניין, אז אתה לא רואה את זה. אתה לא מבחין בזה. אז זה יסוד שני שאנחנו צריכים, אם אנחנו רוצים, כמו שאומרים, לשמוח בשמחת התורה כמו שצריך, לכוון את הפוקוס, לנסות לחשוב עם עצמנו איזה דברים יקרים ונעלים ויפים שנתנה לנו התורה, העניקה לנו התורה. אחד הדברים שהרבי שם עליו את האצבע, שהתורה נותנת לבן אדם, וזה דרך אגב, אתם יכולים לראות את זה, רואים את זה בפועל, על הדתיים רואים את זה נורא חזק, על הדתיים, כמו שאנחנו אומרים, מסתכלים על הדוסים האלה, החרדים האלה, חרדים עליך ישראל, כאילו שרוצים ככה, רואים את זה עליהם מאוד חזק. ילדים. איך אמרת? ילדים. ילדים. אחד נכנס לרבי ליחידות פעם, הוא אומר, רבי, אני רוצה ללמוד באוניברסיטה. ואתה יודע, האנשים, החבר'ה מנים, הם הרגישו חופשי. אני רוצה ללמוד באוניברסיטה, כמו שאתה למדת. כאילו, איך אומרים, המחשה, המחשה גם כן. כמו שאתה למדת. אז הרבי לקח נייר, ונתן לו עיפרון, ואמר לו, תצייר לי עיגול על הנייר. הוא עשה עיגול. עכשיו אמר לו, עכשיו תצייר לידו עוד עיגול ותעשה שהוא יהיה בדיוק כמו העיגול הקודם. הוא לא הצליח. אחר כך הרבי נתן לו מחוגה, אמר לו, תעשה עיגול אחד ועוד עיגול, שני העיגולים יצאו פונט, מדויק. שואל אותו הרבי, פילוסופית, מה ההבדל? במחוגה היה ענך, בסיס חזק. כשיש לך בסיס חזק, אתה יכול לעשות עיגול, ועיגול מדויק, ולכוון את עצמך טוב. אם אין ענך, זה לא ילך. בשביל הנפש היהודית, הענך זה התורה. ככה, זה כפפה ליד. אם אתה, בחיים הראשונים שלך, תשקיע בלימוד התורה, אז יהיה לך ענך, כל העיגולים, כל הפירות שאתה תעשה בחיים שלך, הם יהיו מדויקים כמו שאתה רוצה להגיע, לאן שאתה רוצה להגיע. יהיה להם את הקו היסודי הנכון, האמיתי. אבל אם לא יהיה לך את הבסיס הזה של הענך, זה יהיה עיגולים שהם לא דומים אחד לשני, הפירות לא יהיו מוצלחים, לא יהיו חזקים. אחד הדברים שמעצבנים הרבה פעמים, גם בסיפור של הנגיף האחרון זה ככה, אבל אני לא אכנס לזה, כאילו, מה הם כל כך בטוחים בעצמם? מה הם? אני אומר את זה בכוונה, איך שאומרים את זה בחוץ. מה הם כך בטוחים בעצמם? מישהו כתב לי מכתב, ואומר לי, באים בטענות, בתקופה הזאת היה הרבה הלאום, בתוך המשפחה באים בטענות. אז אמרתי לו משהו נורא נורא פשוט. מבחינה עובדתית,
ועכשיו אתה תשתוק. הבני ברקים הם האנשים שעושים הכי הרבה פחות, הכי פחות התעמלות משמנים בלי סוף. הם לא יודעים מה זה לעשות הליכות כמעט. הם לא עושים. והם גם לא שומרים יותר מדי על הבריאות. לא שומרים על הבריאות. כל המושג הזה, תאכל זה, אל תאכל זה, רבים מאוד מהם מעשנים. ואף על פי כן, המחקרים, כמו שאומרים, המחקרים של הסטטיסטיקות הכלליות אומרות שתוחלת החיים בבני ברק ארוכה יותר. ביחס לתל אביב, ביחס למקומות היפים של המדינה. מה עומד מאחורי זה? למה אף אחד לא שאל את עצמו? אז אני עניתי שזה הסיבה של בית הכנסת, שאנשים נמצאים ביחד, המשפחות נמצאות ביחד וזה. זה נותן להם איזושהי שמחה שזה מביא אותם לתוחלת חיים ארוכה יותר. אבל מה היסוד בהקשר שלנו? התורה נותנת לאדם איזשהו ביטחון. זה כתוב בתורה. זה כתוב בתורה. זה הקדוש ברוך הוא אמר, זה אמת מוחלטת, אני לא מתווכח עם זה. זה אסור, זה מותר. לרגע זה נשמע קשה. אבל אתה יודע מכמה איסורי מצפון זה גואל אותך? בלי סוף. זה המון המון דברים זה גואל את האדם, שהוא יודע שזה זה מלמעלה, עושים, והוא אפילו הוא מרגיש עם זה מצוין, אין לו יותר ספקות, אין לו שום דיונים על הנושא הזה. אז זה דבר שהאדם צריך ליצור, האדם צריך לראות איזה ענך יפה התורה שמה לו. אפילו אם הוא לא יושב 18 שעות ביממה ולומד, אבל איזה ענך יפה, איזה ערכים יסודיים התורה העניקה לו, איזה מבט חדש על העולם, על החיים, על שזה עיקר האדם. הוא קיבל, וזה דבר עוצמתי. אז זה פה בראש, אחר כך זה מגיע ללב גם כן. מה זה בלב? אתה יכול לראות יהודי, שהוא הולך בדרכי התורה, הוא לומד תורה, הוא מקיים את המצוות. אפילו שהוא רחוק מלהיות מתוקן, יש לו מידות עדיין רחוקות מלהיות מתוקנות, אבל עצם זה שהוא מחובר לתורה, יש משהו שאתה יכול להוריד אותו איתו. אתה יכול לתפוס אותו, להוריד אותו למטה. היה יהודי מאוד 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 קר, יקה. ומאוד מאוד מאוד תקיף ומאוד מאוד קשה. איזה עוד מעלות אתם רוצים? אבל הוא היה יהודי שקובע כל הזמן קביעות עצים לתורה, כל הזמן. יום אחד נכנס אליו למשרד יהודי אחר שהגיע ממקום רחוק, הוא לא הגיש לו כוס מים לשתות. אז היהודי האורח אומר לו, תגיד לי, אתה לא מתבייש? מגיע אליך יהודי ממקום רחוק, אתה יושב מדבר איתו שעה, כוס מים אתה לא נותן לו. הוא התנצל, שם את הגאווה שלו בצד, הביא כוס מים, ומאז כל פעם שבן אדם היה מגיע אליו, הדבר הראשון הוא היה רץ מביא כוס מים. הוא נכווה פעם אחת. זה נכון שיש אנשים שהם עדיין לא מתוקנים, אבל כאשר הבן אדם הלא מתוקן, קיבל את המנה שלו, קיבל את המסר שלו, זה משהו, זה עוצמה. הוא לקח את זה והוא לקח את זה בכובד ראש. אחרי שהוא נענש, אחרי שהוא קיבל את המוסר. למה? מכיוון שכשהתורה נכנסת באדם, היא משנה לו, היא נותנת לו אפשרות שיהיה מעליו איזשהו דבר. וכאן אני מגיע לאיזו נקודה נורא מעניינת שאמר רבי הרייץ בבתי לגני, בפרק החמישי של בתי לגני, הוא מדגיש את זה. הוא אומר, האדם צריך להשתדל, וזה הייתי אומר, עם המשפט הזה אפשר לחיות 70 שנה. האדם צריך להשתדל בעבודת השם, כל הזמן לבדוק, כל הזמן לבחון, הלשון שלו זה ככה, האם יש חוכמה בהנהגה זו? אתה עושה משהו? יש היגיון בזה? יש תוחלת? יש תועלת? יש פירות? יש הבנה? יש השגה? יש מזה, יוצא מזה איזשהו דבר? וזה אחד הדברים המאוד מאוד מהותיים שאתה יכול לראות. מהי נפקמינה? מהי נפקמינה? זה כאילו הביטוי הכי שגור שיש אצל הלומדים. מהי נפקמינה? מה יוצא מזה? מה הקטע, כמו שאומרים? שאתה יוצא לעולם הפתוח, לעולם הלא יהודי, ואתה פוגש אנשים, ואתה רואה מה הם עושים.
עושים משחק כזה, עניין כזה, ואז אתה שואל אותם, למה היא נפקמינה? מי בכלל אמר שצריך לעשות נפקמינות? אני נתקלתי בזה מאוד מאוד חזק, מאוד חזק, כשמסרתי פעם שיעור, הספרתי את זה, מסרתי פעם שיעור בכוזרי, התחלנו שיעור כוזרי באיזה קיבוץ. וכוזרי זה שאלות על התורה ועל מה ואיפה וכמה. ואני עשיתי משיעור מבוא איזה אחד שם מהמשתתפים אמר שאלתי כזו שאלה מתוקה שהיא לא יוצאת לי מהראש, אפילו שעבר זה, לא יודע, זה 18 שנה מאז, לא יוצאת לי מהראש. הוא אומר, לי, תגיד, אתה אומר שאלות, יש תשובות, שאלות. מי אמר בכלל שצריך לשאול שאלות? מי אמר שבכלל צריך לדון בדברים האלה? יש תורה, והיא מסיני, והיא לא מסיני, וכו' וכו' וכו'. אז עצרתי, שאלה טובה, אני צריך להתחיל לחשוב, לעשות שיעור, למה צריך לעשות שאלות. אבל כיוון שהייתי סקרן, אז אמרתי לו, תגיד לי, אתה. הוא היה בשבילי הדמות, הדמות של הבן אדם שהוא שאל, הוא אמר משהו לעניין, הוא סימן לי כאילו איפה הדור אוחז. אני באתי, מערך, אני אוכיח לכם של התורה מסיני, וזה, כמו שהיו עושים פעם. תגיד לי, מה אתה חושב שמעניין אתכם שאני עליו אדבר? מה הוא ענה לי? ואני לא צוחק. הוא אמר לי, מעמד האישה ביהדות. אז אני ראיתי את ההבדל, את הפער של הדורות. פעם העסיק שאלות, פלצף, איפה, תביא ראיה, מה ההוכחה, מה פה, מה שם. היום, מעמד האישה ביהדות. היום גם תוכח, הם לא יבינו מה אתה רוצה. אז אני רוצה להגיד שזה שאומר הרבי הרייץ בבתי לגנים, שהאדם מבוקר עד ערב כל החיים שלו צריך לחיות עם השאלה הזאת, האם יש חוכמה בהנהגה זו? אתם יודעים שהתורה הכניסה לנו, מי שאפילו לומד רק חיטת, אפילו מי שרק קורא תהילים, כבר נכנס לו היסוד הזה. כל דבר שהוא שומע או כל דבר שהוא רואה, הוא ישאל מהי נפקמינה, מה התועלת שיש בזה. הוא לא יהיה רגוע מזה שזה ככה זה. זה טוב ככה, זה נחמד ככה. אין דבר כזה טוב ככה, נחמד ככה. מה התועלת? וזה נקודה שהיא מאוד מאוד יסודית. אתם יכולים לראות את זה על עצמכם, ואתם יכולים לראות את זה על הרבה. לא שאין חלילה אנשים אחרים שהם לא ביהדות, שהם יכולים לשאול מה, אבל התורה נותנת את זה לכולם. כל מי שבא בשערים שלה, יש לו את התנועה הזאת שהוא רוצה לדעת, אז מה יוצא מזה? איזה עניין טוב, רוחני, חיובי, יש בנקודה הזאת. וכאן אני מגיע לנקודה מעשית יותר. המדרש מספר, משה רבינו עלה למרום להוריד לנו את התורה, והוא שעה שם במשך 40 יום. חברים, אני שואל אתכם, משה רבינו היה תלמיד טוב או לא? אתה ראית בן אדם שהצליח לקלוט ב-40 יום כזה חומר אינסופי? המדרש אומר שמשה רבינו, הקדוש ברוך היה מלמד אותו ומלמד אותו ומלמד אותו, והוא לא קלט כלום. עד יום ה-40. ביום ה-40, קלט. אז אם חשבתם עד היום שהנס היה זה שאת כל התורה הוא למד ב-40 יום, אז תדעו לכם שזה גם לא היה 40 יום, זה היה היום האחרון, לפי מה שכותב המדרש. ויש אחד מהספרים החסידיים המעניינים של הבן של אבנה נזר מסוך השובו, שם ישמואל, זה ספר מפורסם מאוד, והוא מביא את המדרש הזה. והשם ישמואל אומר במדרש, בביור שלו, דבר מאוד מעניין. הוא אומר, תדעו לכם שמשה רבינו קלט את התורה לפני היום ה-40. הוא פה הקדים הרבה מחקרים שעשו על המוח. ופה יש לנו פרופסור למוח, יעזור לנו. אז הרבה מחקרים הוא הקדים. השם ישמואל זה רבי שמואל מסוחצ'וב, זה הבן של אבנה נזר מסוחצ'וב. הוא כתב ספר שם ישמואל על התורה ועל המועדים. הוא אומר ככה, הוא אומר, תדע לך שכל פעם שאתה לומד דבר נעשים לך חריצים במוח גם אם לא הבנת אותו. ואז אחרי זמן פתאום אתה מבין אותו.
אומר, זה שמשה רבינו הבין ביום ה-40, זה לא רק בגלל שהקדוש ברוך הוא עשה נס והוא הצליח להבין, היה נס. אבל זה, השלב הראשון והשלב השני והשלב השלישי, התהליך הזה, התהליך הזה הוליד איזשהו משהו שבסוף תהיה פרי. קראתי מחקר שאומר ככה, אתה לומד דבר, לא הבנת כלום. חכה 10 שנים, תלמד דברים אחרים, עכשיו תחזור על זה עוד הפעם, תראה שאתה מבין. במשך 10 שנים האותיות שנכנסו לך הבשילו את המוח שלך כדי שאתה תוכל להבין את העניין. למה אני אומר לכם את זה? מכיוון שהרבה פעמים בן אדם פוגש את התורה, ועוד עם האותיות, עם הספרים האלה, עם הדפים הצהובים האלה, ועם האותיות רש"י האלה, ועם הארמית הזאת, או כל מיני ביטויים כאלה שזה קשה, והוא אומר, יש מלכתחילה, עזוב אותי מזה, כאילו, אני לא מבין את זה, לא מבין מה הוא מדבר. וזה לא נכון. תקרא, אל תבין, ותקרא מחר עוד פעם, וגם אל תבין, ותקרא בפעם השלישית, וגם כן אל תבין, אבל בסוף אתה תבין. משהו נעשה אצלך במוח, כמו שהיה אצל משה רבינו. אז לכן, גם אם בן אדם רק גורס אותיות, הוא מבין 10%, מבין 15%. עם הזמן זה יגיע ל-20 ול-30 וכן הלאה, והוא מקדם את היכולת השכלית שלו להבין את התורה. רק מה? תלמד ממשה רבינו. אני חושב שהקדוש ברוך הוא עשה את זה למשה בכוונה. כי אחרת, מי יחזק אותנו כשאנחנו לא מבינים? אז הוא שם את משה רבינו במקום, הרי משה רבינו היה בעל מוח אדיר, זה לא שאלה בכלל. אז איך זה קרה שהבן אדם 40 יום לומד ולא מבין שום דבר? כדי שלנו יהיה איזשהו, אתה רואה, אפילו משה לא הבין. מה אתה רוצה ממני? את כל החישובים האלה. גם משה לא מבין, אז למה שאני אבין? זה חיזוק לרמב״ם. חיזוק. זה בכל התורה, זה תדע לך. לפעמים אתה יושב, שובר את הראש, מה הוא רצה פה, מה הלשון פה, מה הלשון שם, עד שאתה מגיע לנקודה, זה משהו לא פשוט. האדם צריך לפעמים לעשות איזושהי השקעה יוצאת דופן. אחר כך מגיע המתנה הנוספת שנותנת לנו התורה. יש אנשים שמכירים תיקו מהמגרש כדורגל, אבל התיקו במקורו זה מהגמרא. תיקו תשבי יתרץ קושיות ובעיות. אמרו החכמים הקדמונים, למה בתלמוד יש את המושג הזה של תיקו? כי לכל אדם נגזר עד ביאת המשיח שיהיה לו בעיות וקושיות, כדי שהוא ירגיש גאולה, כדי שהוא ירגיש אליהו הנביא מגיע וגואל אותו, זאת אומרת מבשר לו על הגאולה ועוזר לו לצאת מהמגבלות שלו. זה נגזר בשמיים. באה התורה ונותנת לנו, איך אומרים, מתנה. אם אתה לומד ואתה לא מבין משהו וזה מפריע לך, אז עכשיו אתה תזכה שכל הקושי וכל הבעיות וכל האיסורים שצריכים להיות על האדם, הם יהיו בזה, בבעיות. תשבי יבוא, בשביל מה? הוא יבוא כדי לתרץ לך את הקושיות ואת הבעיות שיש לך בזה. יש עוד בעיות שיכולות להיות, בעיות של שלום בית. יש עוד קושיות שיכולות להיות, מה נאכל בשנה ההיא. יש עוד קושיות שיכולות להיות, איך אני סוגר את חשבון הבנק, איך אני משלם את החובות. יש עוד קושיות. אבל אם הבן אדם זוכה, אז הקושיות שלו יהיו בתורה, ואם הקושיות שלו יהיו בתורה, אז בסייעתא דשמיא אליהו לא יצטרך לתרץ דברים אחרים, משום שהם יהיו מתורצים עוד לפני שאליהו יבוא. החשבון בנק יהיה מתורץ. לכן חברים, קביעות לימוד תורה בנפש. הבנת, לא הבנת, כן הבנת, כן אוהב, לא אוהב. הקביעות הזאת חייבת להיות נורא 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 חזקה, ואפשר לקבל, זה הזמן, הזמן לקבל את ה... את ה... לשנה הבאה עלינו לטובה. חג השבועות זה ראש השנה. אנחנו עכשיו עושים סגירת מעגל לשנה הבאה. מה אנחנו נספיק ללמוד בשנה הבאה? על הכסף וזה יש לנו כבר חשבון בראש השנה של א' בתשרי. אבל עכשיו עושים איתנו הסכם מה אנחנו נצליח ללמוד ולהבין בשנה הבאה, וזה דבר שאנחנו צריכים לקחת בחשבון. מספרים על רבי ישראל מרוז'י. הילי גרוז'ינר, הגיע אליו פעם חסיד, אמר לו, רבי, אני רוצה לדעת מה אני צריך לעשות בחיים ושאני ידע שזה מה שרצון השם. אמר לו, התשובה היא, תלמד מהלוליין. הלוליינים שהיו הולכים על חוט, ככה, אז הוא אומר ככה, כשהוא מרגיש
שהוא, שאין לו שיווי משקל לכיוון, הם הולכים הרי עם אימות, זה, שהוא מרגיש שאין לו שיווי משקל והוא הולך לכיוון צד ימין, אז הוא מושך לכיוון שמאל. וכשהוא מרגיש שזה שמאל, אז הוא הולך לימין. אומר, תדע לך, זה סוד החיים. אם אתה רוצה להצליח בחיים שלך, תמיד שתראה שהגוף שלך מושך אותך למשהו מסוים, תמשוך לצד השני. זה היסוד. אני רוצה לומר לכם שזה גם בלימוד התורה ככה. מספרים על הבן של הצמח צדק, המעריל, שכשהוא היה, הוא היה גאון, אבל כשהוא למד, היה לומד גמרא, ופתאום הגמרא מאוד מסתדרת לו, מושכת אותו. אז היה לוקח, עכשיו סוגר את הגמרא, לוקח לקוטי תורה, שובר לצד השני. היה לומד לקוטי תורה, זה מושך אותו, שובר לצד השני. אתה יכול לדעת בדיוק מה התיקון שלך. זה התיקון שלו רמב״ם, זה התיקון שלו גמרא, זה התיקון שלו משנה, זה לא משנה. אבל התיקון של האדם הרבה פעמים מתגלה דווקא באותה נקודה שמושכת אותו. אם זה מושך אותך, לך לצד השני. ואז תגיע לאיזון. הרב דון, הרב רובין דון, אני הגיע פעם לרבי, הוא היה כמו הסטייל, הסטייל של הבעל תשובה ככה, אמנם הוא כבר נפטר, אבל הוא הסטייל, הוא היה ממש מתאים לדור הזה של הבעלי תשובות של הדור הזה. אז הוא אמר ככה לרבי, אני שונא גמרא, אני שונא ניגלה, אני שונא, אני לא... הוא היה מדבר ככה ב... ככה. לא אוהב את זה. אז הרבי אמר לו, לא אומרים על התורה שונא. לא אומרים על משהו בתורה. אתה צריך ללמוד הכל. כל השאלה היא מה אתה לומד יותר. אז אני טוען שזה בדיוק נקודת האיזון. אתה יכול ללמוד, אבל כשאתה מרגיש שאתה נמשך למשהו מסוים, תפתח איזה משנה, תלמד ככה לקבל איזון. תפתח איזה הלכה ברמב"ם משהו, איזה דף גמרא, לקבל איזון. זה העבודה, אנחנו לא יכולים לברוח, זה העבודה. אנחנו לומדים עכשיו פרקי אבות. מתחילים עכשיו מסלול חדש של פרקי אבות, אחרי שבת הבאה, אחרי חג השבועות, שבת פרשת נשא. בפרק ב' של פרקי אבות, אומר התנא, שניים שיושבים על שולחן אחד, ואין ביניהם דברי תורה, כאילו אכלו מזבחי מתים. תוספות יום טוב. אתם יודעים שהתוספות יום טוב הוא, אנחנו, יש לנו... איך אומרים, יש לנו, אנחנו מאוד ככה, התוספות יום טוב היה תלמיד של רב אליהו בעל שם, אתם מכירים אותו מספר הזיכרונות, התוספות יום טוב יש לו המון המון קבלה שהוא מכניס בתוך הפירוש שלו, התוספות יום טוב היה עם המהר"ל מפראג, גם אחר כך היה תלמיד, בניגלה הוא היה תלמיד של המהר"ל מפראג, בניסטר של רב אליהו בעל שם. אז התוספות יום טוב שואל שאלה, על המשנה הזאת. שניים שיושבים ואין ביניהם, ביניהם דברי תורה. למה המילה ביניהם? למה לא ואינם אומרים דברי תורה? ואינם לומדים דברי תורה? למה ואין ביניהם דברי תורה? אומר, אני אגיד לך למה. משום שכשאנחנו יושבים, לא יכול להיות שאנחנו לא נקבל אחד מהשני איזשהו עניין. לא יכול להיות. כשאתם לומדים משהו, קוראים משהו, יושבים עם חבר, יושבים בהתוועדות, יושבים בשיעור, קחו את עצמכם ותגידו לעצמכם, לא יכול להיות שאני אצא מהשיעור הזה בלי שיהיה לי איזשהו משהו שהוא בינינו, כלומר שקיבלתי ממך, שהסכמתי איתך, שזה משהו יפה, זה משהו נכון, זה משהו שאני יכול להפוך להיות מהלך באמצעותו. לא יכול להיות. הוא אומר, אם זה ככה, אז אכלו משולחנו של מקום. אבל אם זה לא ככה, אין ביניהם, זה בזבחי מתים. למה? כי זה עולם התור. כאילו כל אחד נשאר לעצמו, אף אחד לא מקבל את הדברים ביחד מהשני. אני חושב, בדור שלנו, אתם יודעים מהי הבעיה הכי גדולה בדור שלנו? האנשים כן לומדים. האנשים כן שומעים, אבל הבעיה שלהם זה שהם לא מוציאים משהו שהם לומדים, והם, כמו שאומרים, לוקחים את זה אל הלב פנימה. משהו אחד, שומעים הרבה, אוקיינוסים של דברים, אבל משהו מסוים מתוך כל המכלול שאתה למדת, ההפנמה הזאת היא מאוד מאוד חשובה. להסתכל על הדברים במבט עליון. עד עכשיו דיברתי על התורה, עכשיו מילה אחת על המצוות. הרבי הרשע בבית שלו, היה לו תקופה שהוא גר בלובביץ', היה לו תקופה שהוא גר ברוסטוב.
ברוסטוב, הוא היה גר בבית שזה לא היה על הקרקע, היה בית קומות. זה לא היה כל מה שנוח איכשהו, הנוחות שם לא הייתה כל כך גבוהה. והגיע חג הפסח, ויהודים צריכים להכשיר כלים. לא תמיד יכלו לקנות כלים חדשים, אז הכשירו את הכלים שהיו קיימים. אז איך מכשירים כלים בהגעלה? יש חבית מים רותחים. נכון, וצריכים גם מים קרים. כי המים הקרים עושים שהמים החמים לא יחזירו ויבליעו חזרה את מה שנפלט. הם עוצרים את האפשרות לבלוע חזרה. אז לכתחיל לשים גם מים קרים. מי היה מנצח על המלאכה? מי עשה את העגלת כלים? הרבי הרש"ב בעצמו. הוא עסק בעגלת הכלים. עכשיו פה יש לכם פה רצפה, רצפה פה. אבל כשאתה הולך במקומות כאלה שהרצפה מעץ, אז אם אתה שופך מים, אז תוך כמה זה ירד לתקרה של השכן. וכנראה שהוא עשה את זה ככה בדבקות, ונשפכו מים מהחבית של המים החמים, נשפכו מים מהחבית של המים הקרים, והרצפה כבר התחילה לחלחל, אז האנשים שיהיו סביבו, הם פחדו שייווצר פה איזושהי מתיחות עם הדייר שלא היה יהודי למטה. אז הם אמרו לו שצריכים לחשוש מהדייר למטה. הוא היה כל כך שקוע במצווה, אז הוא אמר להם, ומה עם הדייר שלמעלה? עד שאתם דואגים לדייר שלמטה, ומה עם הדייר שלמעלה? שוכן מרומים? מה עם הקדוש ברוך הוא? אנחנו צריכים לדאוג שהעגלה תהיה כמו שצריך. מה עם זה? צריך לדעת שהחיים שלנו, מתנה של החיים שלנו, זה המצוות. המצוות שומרות אותנו. המצוות מחברות אותנו לאין סוף, אתה הזכרת את זה קודם. המצוות נותנות לאדם אחרית ותקווה. לא יכול להיות שבן אדם יעשה את המצווה כלאחר יד. זה לא יכול להיות דבר כזה. הוא צריך לחשוב שהוא נותן, איך אתה עושה חיבור. אם אתה כבר עושה חיבור לאין סוף, האין סוף, תעשה את החיבור כמו שצריך, תעשה את החיבור בשמחה. לא יכול להיות אחרת. החלק מקבלת התורה שאנחנו מקבלים בעזרת השם בשנת תשפ"א, זה לא רק קבלת התורה, אלא גם קבלת המצוות. זה משהו יסודי שאנחנו לא יכולים לברוח ממנו. בתוך קבלת התורה, אנחנו צריכים להיות מחוברים עם הנשיא שלנו. כל דור, דור דור וחכמיו, דור דור ודורשיו. הסגנון של הרבי בלימוד. אין לנו הרבה איך שהרבי מגדיר את עצמו, מהי ההגדרה שלו בלימוד. אבל באחד המכתבים הוא כותב בשורה אחת. הוא אומר, אני, ככה הוא אומר על עצמו, אני, הדבר שתופס אותי, ביידיש אומרים את זה, יחכוך אינזיך, נוחמר, מה זה הדבר שאני הכי, כוכנזיך זה מתבשל כאילו, מה זה הדבר שאני הכי מתבשל איתו חזק? אומר הרבי, מראה מקומות, מראה מקומות. כשאתה אומר איזשהו דבר, כשאתה חוזר על איזשהו דבר, בשיחה שלך, בדו שיח שלך עם האנשים, תשתדל שהדברים יהיו מבוססים על איזשהו יסוד בתוך דברי התורה, על המקרא, על לשון חכמים, על טניה, על ליקוטי תורה, שיהיה משהו שיש לו מקור. זה נקרא תורה שיש לה בית אב. וזה, אתה רואה בדור שלנו, זה דבר שהוא נורא חשוב. כשאתה בא עם מקור, אז זה מתקבל באופן אחר. כשאתה אומר שככה נראה לי, ככה אני חושב, זה נתפס ככה בצורה כזאת, זה נחמד, אבל זה לא מספיק חזק. אתה צריך שיהיה איזה בסיס. אתה יכול לפתח על הבסיס הזה, אבל שיהיה נקודה, שהיא נקודה ראשונית, שאתה לא יכול לברוח ממנו, נקודה בסיסית מאוד. מצוות. המצוות צריכות להיות בחיות. רבי עקיבא איגר היה אחד מהגאונים הגדולים מאוד של הדור האחרון. הוא זכה שיהיה לו נכד חסיד. במבט מסוים זה היה בשבילו מכה. אחד הנכדים שלו שהיה הכי, שלמה איגר, היה הכי, זה היה מאוד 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 מוכשר, הפך להיות חסיד של רבי מנחם מנדל מקוצק. חסידות קוצק הייתה חסידות של אמת, היא לא הייתה כזו סימפטית לציבור הרחב.
יום אחד רבי עקיבא איגר פוגש את הנכד שלו, והוא תייחס אליו תמיד בכבוד בדרך ארץ. הוא גם הסבא לנכד וגם הנכד לסבא. סבא שואל אותו, תגיד לי, מה מצאת בקוצק? הוא לא אמר את זה בהתרסה, הוא אומר, אני רוצה להבין אותך. מה מצאת שם? אז הוא אומר, סבא, מצאתי שם תשובה לשאלה שאתה, בספר המיוחד שלך, דרוש וחידוש, לא מצאת לזה תשובה. אני מצאתי לזה תשובה בקוצק. לכן אני הלכתי לקוצק. אז הוא אומר לו, איזה שאלה, מה השאלה שאני לא נשארתי בקושייה וזה? הוא אומר לו, הנכד, סבא, אם ראש השנה חל בשבת, אנחנו תוקים שופר? לא. למה לא תוקים שופר? גזרה דרבה, כך קוראת לזה הגמרא. מה הגזרה? שמה הוא לא יודע לתקוע, אז הוא ילך לבקי, והוא יטלטל את השופר 4 אמות, פירושות הרבים. אומר הנכד של רבי עקיבא איגר לרבי עקיבא, אומר, תשמע, סבא, השאלה הזאת היא לא מובנת. כי התוספות מסכת שבת בדף A אומר שיש שיטה של בן עזאי, שהוא אומר שהליכה נחשבת כמו עמידה. הליכה זה לא נקרא שאתה באמת זזת בצורה גדולה. אם אתה לוקח, כי כל פעם הנחת רגל אחת על הרצפה. לא היה מצב ששני הרגליים היו על הרצפה. אז ההליכה היא כמו עמידה. אתה כל הזמן על הרצפה, לא זזת. לפי השיטה הזאת, שההליכה היא כמו עמידה, מה הבעיה להוציא שופר ולהוליך אותו 4 אמות בראש השנה של חל בשבת? אין בעיה. מדאורייתא אין בעיה. בעיה דרבנן. אבל הגזרה של רבא לא הייתה על דרבנן, הגזרה של רבא היה על דאורייתא. אז למה באמת אנחנו לא נוציא את השופר ונתקע? אנחנו רק הולכים, אנחנו לא. מכיוון, אתה אומר תוספות, כי אנחנו חוששים שמא בן אדם יקפוץ. אם בן אדם נותן קפיצה עם שתי הרגליים, 4 אמות, שזה 2 מטר, מי ממכם יכול לקפוץ 2 מטר? אני לא יודע אם החריג... אחרי החודשיים האלה שהייתם בבית, אני לא יודע. באמת שהם תרגלו את החודשיים האלה. ועוד עם שופר ביד, כן. אז לקפוץ 2 מטר זה לא פשוט. אז אנחנו יודעים שלא גוזרים גזרות על דברים נדירים, אז אני אחשוש שבן אדם יקפוץ עם השופר 2 מטר? אני גם שילך. אז מה הבעיה? אני אומר, אתה רואה, סבא, זו הייתה הקושייה שלך בדרוש וחידוש. למה גזרו לא לקחת את השופר? הרי לפי התוספות, הליכה זה כמו עמידה, ולקפיצה לא חוששים. אומר סבא, לא, אני נזכר, נכון, שאלתי את השאלה הזאת ונשארתי בצריך עיון. שואל הסבא את הנכד, נו, ומה התשובה שקיבלת בקוצק? אומר, התשובה שקיבלתי, שזה מאוד מצוי שקופצים 400 כדי לעשות מצווה. מאוד מצוי. זה התשובה. אני רוצה להגיד לכם שהעבודה שלנו צריכה להיות שכשמדובר בדבר מצווה אנחנו, זה מצוי שאנחנו נקפוץ, זה אנחנו מצוי שאנחנו נעשה השתדלות, זה מצוי. ורק הלכה למעשה, לפני שסגי ישיר לנו שירים, אז אני רוצה, איך בן אדם מתחיל, עם מה מתחילים? הרב הרייץ מביא את הוורד שאמרו קדמונים, וקנה לך חבר. תדעו לכם שבן אדם יכול להפוך להיות גאון עולם אם הוא לוקח את העת. היום אומרים חמוש במקלדת, אבל את העת, לוקח את העת ורושם לעצמו נקודות, לא של מה שהוא המציא, לא חידושים שלו, לא מתחילים עם חידושים, מתחילים קודם כל עם דברים שתפסו אותך, דברים שמצאו חן בעיניך. אתה כותב אותם, ואתה תראה תוך זמן מאוד מאוד קצר שאתה הפכת להיות אדם עשיר מאוד מאוד. אם אדם יתמיד לרשום בפנקס שלו או במחברת שלו את הוורטים שהוא שומע, את הרעיונות שהוא שומע, פתאום הוא יראה שיש לו מלא מלא, ואחרי שהוא רשם, אוי, נראה לי להוסיף על זה את זה, אוי, נראה לי להוסיף על זה את זה, אחידו כותב את זה. אחידו כותב, הזכרנו קודם, שאנשים קטנים מחפשים דברים גדולים, ואנשים גדולים דברים קטנים. אחידו כותב, ככל שהאדם הוא גדול, הוא מתפעל מדבר קטן שעלה לו בדעתו, והוא רושם אותו,
וסופו לעשות מהדבר הקטן הזה דבר גדול. זה אומר לך בן אדם שחיבר למעלה מ-100 ספרים, אז אתה יכול לסמוך עליו. הוא אומר, ככה הדברים נולדים. למה נקראו חכמים סופרים? היו סופרים את האותיות של התורה, אבל יש גם פירוש פשוט, הם היו סופרים. תתחברו לעת, תחברו את הילדים שלכם לעת. כמו שהרבי הרשב לימד את הרבי הרייץ מגיל הכי קטן, חינוך, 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 כל סיפור יפה, מקסים שהם שומעים, אתם יודעים מה? בואו נתחיל מבדיחות. יש אנשים שהבדיחות מוצאות חן בעיניהם. אז תרשום בדיחות בשלב הראשון. אבל אחרי זה תרשום דברים שיש בהם איזשהו תוכן, דברים שאתה חושב שהם יהיו לך לתועלת לחיים, ואתה תראה איך המוח שלך מתחדד כתוצאה מזה עוד ועוד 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 בחיל היתיר. וכתבתם, צריך שבן אדם לכתוב על לוח ליבו, דבר שאתה אהבת, דבר שאתה שמחת, דבר שאתה אכלת, דבר שתוכל למכור אותו גם למישהו אחר. ואין לך דבר יותר חשוב מזה. אני לא יודע אם הרב יסכים איתי, אני מקווה. אבל אני חושב שזה דבר, אני ראיתי בפועל ממש, האנשים שהמוח שלהם היה בגרביים, אני לא יודע איפה, אבל בזכות זה שהם כתבו, המוח שלהם עלה מעלה, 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 באופן שאי אפשר לדמיין עד כמה שזה פועל, עד כמה שזה, זה עוזר למוח להתרכז, זה עוזר למוח לכווץ את מה שהוא יודע, זה עוזר למוח לחדש. כשאנחנו מדברים על חידוש בתורה, החידוש מתחיל על ידי שהדברים מוטמעים בך, מאוד חזק. הדברים מוטמעים על ידי שאתה כותב אותם. יש אנשים שנורא קשה להם לכתוב, אז לפחות שיגידו למישהו אחר, אבל הכתיבה היא כלל מאוד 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 משמעותי, ואני יכול להגיד לכם אפילו על גדולי ישראל, אלה שהיו אוחזים את העת שלהם ביד והיו כותבים, דברי התורה שלהם מחודדים יותר, ברורים יותר, בהירים יותר. אלה שלא אחזו את העת ביד, גם אם הם גאונים אדירים היו, אבל אתה רואה משהו חסר. איך הוא לא נפל על זה, איך הוא לא עלה על זה. יש הרבה פעמים שאתה תופס את עצמך, יש לזה משמעות. אז תתחילו בקטנה, בפנקס אמרות, פנקס פתגמים שאתם מוציאים משיעורים, מעניינים שעושים. היום זה יש לך גם כן כיף, כי אתה יכול לשלוח את זה אחר כך לכל החברים בוואטסאפ וכאלה, ואז יעשו ממך אדמור. והכל... מה? אפשר גם בטלפון? כן, אפשר, בהחלט כן, בהחלט, בהחלט, בהחלט כן. היכולת הזאת גורמת למוח פשוט להיות מוח אחר. אם בן אדם מתמיד בזה, אמרה ליום, שתי אמרות ליום, מקווץ איזשהו רעיון שעלה לו בראש, הוא מגיע להישגים נורא מורה גדולים, ואנחנו רוצים שהתורה שלנו תהיה תורה שנכנסת בפנימיות, והכתיבה עוזרת שהתורה תיכנס בפנימיות. אז חברים, שמחה, ברוך השם, כבר יש. עכשיו נעבור מהשמחה לפנימיות בעזרת השם, ושלכולנו יהיה קבלת התורה בשמחה ובנימיות, ושלכולנו יהיה כל הדברים שהם צריכים, שיהיה הצלחה בעניינים שקשורים עם חינוך הילדים, ושיהיה סייעתא דשמיא בעניינים הקשורים עם בריאות, בעניינים הקשורים עם פרנסה, עניינים הקשורים עם שלום בית, עניינים הקשורים עם כל מה שכל אחד ואחד צריך. השמיים בעזרת השם יהיו שמיים נקיים. בחג השבועות כתוב שזה הסוד. אם השמיים נקיים, הכל הולך חלק. חג השבועות, שמיים טהורים, ואנחנו מורידים בסייעתא דשמיא את השפע, משיח צדקנו בקרוב ממש. לחיים לחיים.